שלום לכולכם, לי קוראים קרן אור. שמי קרן אור, נשואה ואימא של עופרי ואמרי ותושבת העיר חולון. אני מזמינה אתכם איתי אל תיאטרון קרן אור. וואו, אתם יודעים מה קורה למסך הזה? נכון מקסימה, למסך הזה קוראים תפאורה. תחזרו אחריי. אחרי שסיימתי לימודי משחק ועבדתי במוזיאון הילדים כ3 שנים, החלטתי למזג בין שתי אהבותיי הגדולות, תיאטרון וילדים. אתם! בוני! את לא בוני? הנה אני באה! הנה אני! רוב הדברים שאנחנו עושים זה הצגות. כן, הצגות. רגע, בוני, אבל אני מדברת. אבל אני מדברת. בוני, רק שנייה, אני אסיים ואז את תגידי. טוב. אז ככה, אז אנחנו עושים שעות סיפור והצגות, וגם ימי הולדת. נכון, וגם ימי הולדת. הילדים שותפים לחוויית המשחק. הם משתתפים, מציגים ומפליגים יחד איתנו לעולם הדמיון. הם הופכים להיות שחקנים, דבר שמאוד מעצים ומקנה להם ביטחון. יופי, לסגור את הפרק? מעולה. בואו נחכה עד שהגיע אביב. מוכנים? קדימה, כולם שחקנים, גם ההורים. כל הצגה מלווה בתפאורה עשירה, בבובות מיוחדות, אביזרים, תחפושות, מה שגורם לכל ילד וילדה לרצות להפוך לשחקן על הבמה. יופי, מה אתם רוצים ללקק אותי? בתיאטרון יחד איתי כ5 שחקניות מקסימות, בעלות עבר לימודי חינוך, בובנאות ומשחק. תגידו לו, אני טעים? כאימא, היה לי חשוב לעניין גם את הילדים וגם את ההורים. ועל כן, כל סיפור נעשה במחשבה עמוקה. כשההורים יראו את ילדיהם מציגים, הם ייהנו מחוויית הצפייה. מה היה לך הכי כיף? אז זה שאח שלי השתתף בזה שהוא היה אחר. אתה אוהב להשתתף? את אוהבת להשתתף? את יודעת שיש לך קוקיות דומות לבוני? אולי אני אעיף אותך באוויר כמו בוני? לא, אבל שלום לך עורר. אני מאמינה שמעבר לכישרון, הדבר החשוב ביותר הוא הגישה. ועל כן, כל הצגה תהיה שונה מקודמתה. אנחנו מתאימים את עצמנו לקהל הילדים. הכל נעשה באהבה ענקית וחיוך גדול. אין צליל נעים יותר מצחוקם של ילדים. ובהצגות שלנו תשמעו את זה הרבה. ואין תחושה נהדרת יותר מזו שהורים בסוף ניגשים לחבק, להגיד תודה ולהירשם להצגה הבאה. אז אני מזמינה אתכם איתי אל עולם ההצגות, להפליג בדמיון, תיאטרון קרן אור, תיאטרון קרן אור המקורי. אז ניפגש? אני יפה? תודה, יופי. כשאת מצלמת תגידי, אני נורא אוהבת מצלמה. כן?